לקראת האביב מחפשים הישראלים אתרי טיול לא שגרתיים. שלום לאוגוק ננוק מהמחוז האסקימוסי ננוואט שמעבר לחוג הקוטב. שלום שלום. אוגוק, ספר לנו על החיים במחוז שלכם. מקום יפה, הרבה לבן, דובים לבן, שלג לבן. ביום הולכים לצוד כלב ים, אחר כך הולכים לאיגלו, אוכלים בשר. אחר כך בשל עם קצת בשל בצד. מגניב! איזה שקט ושלווה יש לאנשים האלה. כן, אבל יש לנו רק בעיה אחת. איזו בעיה יכולה להיות לכם במקום הפסטורלי והמבודד הזה? היהודים. סליחה? מאוד מרגיזים אותנו. כאן בקוטב זה הדבר העיקרי שאנחנו מדברים עליו. מה הם עשו לך? הם רוצים לשלוט בעולם. הם גם גנבו לי דג ולקחו אותו להשתלה. על מה אתה מדבר? כן, אתמול תפסתי 3 דגים, כשהגעתי הביתה היו רק 2. נו, מה קרה לדג השלישי? ברור, היהודים גנבו אותו ולקחו אותו להשתלה. אבל אין שם יהודים. כי הם גנבו את הדג וברחו. אני מזועזע לשמוע דברים כאלה. גם אני, חייבים לחקור את הדברים האלה. מה לחקור? מה לחקור? אם באמת היהודים גנבו לו את הדג ולקחו אותו להשתלה, זה חמור מאוד. איזה דג? איזו השתלה? מי משתיל דג? אז אם זה לא נכון, מה יש לחשוש מחקירה? זה כמו שיגידו שאני פדופיל. גם אם זה לא נכון, כולם יתחילו לדבר. אלחנן, אתה פדופיל? לא. אז למה אמרת את זה? למה אמרת את זה? אני צריכה להתקשר למשטרה. מי שיכול להביא טלפון בבקשה? רונית, תפסיקי, אני אמרתי את זה בתור דוגמה שכאילו, אם הוא אומר ש... אני לא פדופיל. זה בגלל היהודים. הם אמרו לו להיות פדופיל. מה אתה מדבר? לא שמעתי אף אחד אומר לי כלום. את רואה? הוא לא שמע. היהודים לקחו לו את האוזניים להשתלה. אוגוק, אני מתנצלת בשם כולנו. אלה דברים קשים וכואבים. מאיפה אתה יודע אותם? מאפטון בלט? מהרדיו האיראני? מה פתאום? מנעמי חזן.